לתדהמתנו, כשנפתחו הסרטים שנעשו בלילות, התברר שהצעירה האומללה פשוט סובלת שם מהתעללות קשה ביותר, התעללות אכזרית, במקום שבו אתה אמור למצוא את כל החמלה ואת כל ההבנה ואת כל ההתחשבות, פשוט מצבים נוראים שרואים שכמה עובדים בהזדמנויות שונות, בלילות שונים, פשוט כשרוצים להזיז אותה במיטה, מושכים אותה בשערות שלה כדי להרים אותה במיטה או לסובב לה את הראש, במקום לתפוס אותה בבתי שכי, להרים אותה בעדינות. ובאחד המקרים גם רואים את אחד העובדים, אדם מבוגר, שבסוף הטיפול שהוא נותן לה ליד המיטה, מסתכל לצדדים, רואה שאף אחד לא רואה, ופשוט נותן לה אגרוף לפנים. המשפחה הייתה מזועזעת, הרבה בכי, הרבה כעסים, צעקות, אבל אני הייתי חייב לבקש מהם להתאפק ולהמשיך לשמור על שגרה, כי כדי לבדוק אם באמת מדובר במידע חד פעמית, כי זה פשוט לא יעלה על הדעת שזה היחס שבחורה צעירה זוכה לו במוסד רפואי. אנחנו מיד פנינו לבית החולים, ביקשנו שארבעת המטפלים לא יורשו בכלל להיכנס לחדר שלה, ובנוסף גם דרשנו שיאפשרו לנו להמשיך להסריט אותה עכשיו בגלוי, בלילות, כדי לראות שבאמת המצב של הטיפול שהיא זוכה לו הוא טיפול טוב. ובמשטרה, כשראו את התמונות המזעזעות, החליטו שהם חייבים לנקוט בחקירה דחופה. והתוצאה היא שהיום ארבעת העובדים האלה נמצאים במעצר לפי צו של בית משפט.